אנחנו השבוע נקרא פרשת מסעי. מסעי זה שם הפרשה מדברת על מסעות בני ישראל שהיו ממקום למקום. המסעות הללו מונצחים בתורה. התורה היא נצחית. כותב הבעל שם טוב שלכל יהודי במשך ימי חייו יש מבית מסעות. כמו שבתורה יש 42 מסעות, כך יש לאדם מסעות. המסעות לא תמיד הולכים לכיוון קדימה. לפעמים המסעות הולכים אחורה. מה עוזר ליהודי באותם רגעים שיש לו מסע, והמסע לא פשוט, צריך לסחוב איתו תיק גשמי, תיק רוחני, שגורם לו לאי נוחות. ולפעמים המסעות הם כלפי אחורה. כלומר, המסע, הוא חשב שהמסע יביא אותו קדימה, סוף כל סוף המסע מביא אותו לצד השני. מה הדבר שיהודי צריך לזכור בעיקר באותם זמנים? העניין של אחדות השם. שבכל מסע שהוא נמצא, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו, וגם ברגעים שהוא נמצא לצד השני, בעצם יש כאן מטרה פנימית להגיע לזינוק יותר נעלה. אנחנו נלמד היום סוגיה של אחדות השם, שבעצם הספר הזה כמעט רובו ככולו מדבר על המצווה של אחדות השם. שזו בעצם המצווה הראשונה והעיקרית. ויש בעניין הזה של אחדות השם כמה וכמה פרטים שתורת החסידות חידשה, ובאמצעות הדברים הללו יש ראייה שונה לחלוטין לכל הנסיעות והמעצורים כביכול שישנם בחיי האדם. אנחנו נפתח את הספר בעמוד קוף למד וו, זה ספר הערכים, חלק ט', זה ספר שיצא. אתה שפתחתי את הספר בשביל בעמוד הזה. נו. זה ספר שיצא לאור בזמן האחרון, ממש בחודשים האחרונים. אני רק רוצה לסבר את האוזן, להבין שהספר הזה הוא כרך ט' של אינקצלופדיה חסידית למושגים חסידיים. אנחנו עוזים בכרך ט' באות א', אז אנחנו מבינים כמה כרכים צריכים להיות בסט הזה. אנחנו עוזים בכרך ט' באלף ח', אחדות השם. יש לנו עוד באלף עוד כמה וכמה כרכים להבין את הדברים. אבל לא עליך המלאכה לגמור. בעמוד קוף למד ה', הטור השני, במצוות אחדות השם. במצוות אחדות השם, שבפסוק שמע ישראל השם אחד, שלושה עניינים בכללות. א', האמונה שהוא אלוקה אחד ואין אלוקה, כמו ואין עוד אלוקה. כמו שכתב הרמב״ם בנוגע מצוות הייחוד, אלוקה זה אחד הוא ולא שתיים. פירוש לא שניים הוא שאין עוד אלוקה. ועל פי זה מצוות אחדות השם ומצוות לא תעשה לא יהיה לך אלוקים אחרים, שלא לעלות על הדעת שיש אלוקה אחר חוץ מזה, שניהם הם עניין אחד. אלא שהשם אחד עם מצוות עשה, ולא יהיה לך עם מצוות לא תעשה. שהשם אמר, שמע ישראל, הוא דיבר איתנו על זה שהוא נמצא, לא יהיה לך כאלוקים אחרים על פניי, עם ישראל אמרו כן, אנחנו לא נעבוד עבודה זרה. ב', במצוות אחדות השם ישנו עוד עניין, שלא נכלל בעליו לא יהיה לך, והוא שלילת השיתוף דעליו לא יהיה לך הוא הזרה על עבודה זרה. ומצוות אחדות השם שוללת גם שיתוף. כמו שכתב החינוך, שמצוות אחדות השם היא להאמין שהוא יתברך אחד בלי שום שיתוף. מה ההבדל בין עבודה זרה לשיתוף? לא יהיה לך אלוקים אחרים, אל תעבוד אלוקים אחרים. זה עם ישראל אמרו השם אחד. מה הכוונה שיתוף? מה ההבדל בין שיתוף לעבודה זרה? עוד מעט נראה בטור הבא. ג', הפירוש השם אחד, כפי שנתגלה בתורת החסידות, הוא לא רק שאין עוד אלוקה, וגם לא איזה דבר שהוא על כל פנים שותף לקדוש ברוך הוא, אלא גם שאין שום מציאות זולתו. זה כבר משהו אחר לגמרי. לא רק שאין עוד אלוקים, אין עוד שום מציאות מבלדו. מה פירוש אין שום מציאות מבלדו? אני רואה עולם ומלואו. מה הכוונה שאין שום מציאות מבלדו? זה חלק ממנו. להבין את הנקודה הזאת, שגם הדברים שאנחנו רואים בעולם, דומם צומח חי מדבר, וגם כל המאורעות וכל המסעות שקורים לאדם בחיי היום יום,
כולל מסע שנראה לו שזה מסע לכיוון השני, כולל מסע שזה נקרא בתורה קברות התאווה או ריתמה, מקום שהיו דברים שליליים לעם ישראל, גם המסע הזה מגלה סוף כל סוף אחדות השם. גם באותו מסע אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא. אז קודם בוא נראה להבין מה ההבדל בין שיתוף לעבודה זרה, ומדוע עם ישראל נצטוו על השיתוף, ואומות העולם לכמה דעות לא נצטוו על השיתוף. מה ההבדל בין עבודה זרה לשיתוף? ולמה ליהודי אסור להאמין בשיתוף, ולגוי מותר? מה קרה בשיתוף? עוד רגע אנחנו נקרא? אנחנו נקרא. שיתף עוד אחד מהם. עמוד הבא, קוף למתת, דף הבא. קוף למתת. מה זה שיתוף? ויקטור, אתה רואה? הטעות, כן? זה הטעות, זה השיתוף, זה הטעות. הטעות שצבא השמיים מסעים לקדוש ברוך הוא להניג את העולם, הוא עניין השיתוף. מישהו אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא צריך עוזרים. הוא לא יכול לבד, מישהו צריך טיפה קצת לעזור לו במערכת. אז הוא שיתף. ועל פי זה הטעות שצבא השמיים מנהיגים את העולם, לא שהם מסעים לקדוש ברוך הוא, אלא שהם עצמם מנהיגים את העולם, הוא עבודה זרה. אם אתה אומר שהכוכבים ומזלות הם מנהיגים את העולם, זה לא שיתוף, זה נקרא עבודה זרה ממש. מה זה נקרא שיתוף? שיתוף הכוונה לומר שאתה אומר שיש לכוכבים ומזלות איזה בחירה משהו לשנות ולהוסיף בהנהגה הבלעדית של בורא העולם. אם אתה מייחס להם חשיבות שהם בעצמם מחליטים, זה עבודה זרה. אם אתה אומר הם לא מחליטים, הקדוש ברוך הוא מחליט, אבל יש להם גם איזה יכולת בחירה קצת לתת איזה הוספה, להוריד, להפחית, הם קצת ככה נותנים יד, מוסיפים. מבין האדם? בלי רשות? כן. בלי רשות. כן, זה נקרא שיתוף. מי בחירה? מי שאומר שיש להם בחירה זה שיתוף. וכן הוא גם מנוגע לחוקי הטבע, שהסוברים אשר אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתנהג העולם מעצמו על פי חוקי הטבע שקבע הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, הוא לא רק שיתוף אלא גם עבודה זרה. אלו שאומרים שאחרי שהשם ברא את העולם העולם מתנהג מעצמו על פי חוקי הטבע, זה לא החטא של שיתוף. שהשמש כל בוקר עולה, הם טוענים שכרגע חוקי הטבע מתנהלים מעצמו. כן, כן, שהשמש עולה. שהשמש עולה, אז היא עולה. היא עולה מעצמה. זה עולה באותו יום. בגלל המחדש. בגלל הטבע שהשם הטביע בה. שהשם הטביע בה או ש... כן, אבל הטבע הזה הוא עכשיו שלה. כרגע היא עולה מעצמה, זה עבודה זרה. היא תעלה בכל מקרה. הטביעו בטבע שהיא נמצאת. היא חייבת לעלות. כן. אבל אותו אחד לא מתעלה ממציאות השם. לא. זה נקרא עבודה זרה. אתה לא מתפלש, אתה כמו עבודה זרה. שיתוף זה לא עבודה זרה. אנחנו מדברים כרגע על עבודה זרה בינתיים. רגע, רגע, רגע. רגע, סבלנות, סבלנות. בשיעור הזה צריך הרבה, הרבה, הרבה סבלנות. הוא לא הבדל דק, הוא הבדל מהותי. יש עוד ספרים? לא. אפשר לצלם את זה. בואו נצלם מהבית. ספר שיצא לאור אתמול. אם הרב יגיד שאנחנו נלמד את זה כל הזמן, נקנה לפה... ספרייה. כן? מה? הרב, מה זה ספר הזה? אני לא פשוט תורה כוונה. ספר הערכים זה ספר, תורת החסידות היא תורה שלמה. וכדי להקיף סוגיה בתורת החסידות, צריכים ללמוד מאות ספרים. הספר הזה מדבר רק על מצוות אחדות השם על פי תורת החסידות. מה כל הספר הזה? רק על אחדות? רק על מצוות אחדות השם. זה הקרח. הקרח, אחדות השם. וואו וואו. כמה חלקים יש? אחרי אוחזים בתת, אוחזים עדיין באות א', אחדות השם. סת השם אתה... לא, אבל יש כמה כרכים. 9 כרכים בינתיים. והכל אחדות? לא, תת זה על אחדות השם. כן, אהבה. א', אור, אהבה, אור אינסוף. אנחנו לא מסוגים, רק אוחזים באלף עדיין. 9 כרכים אוחזים באחדות. אחרי השם עוד תף נגיע בערך. זה יצא אתמול האור, אני קיבלתי את הספר אתמול. איך? איך יהודה? עוד לא יצא. אז למדתי פה משהו, אמרתי, כל כך טעות, טעים. לשתף את כולם. מי עשה את זה? מה? שאלתי מי כתב את זה? מי כתב? החוזר של הרבי, הרב יואל כהן. מה זה אנציקלופדיה של שלומי הרבי היה לפני? זה אנציקלופדיה תלמודית בעניינים של נגלה התורה. חלק,
כל השס. לוקלין הוציאו את זה. פה זה ברק חסידות. לא, הנושא של הערכים כבר יצא, הערכים הקודמים יצאו. יצאו לפני עשרות שנים, כן. זה היה בלמי. כן. הערכי המדע זה היה בלמי תדע. לא, לא, יצא לפני כמה שנים גם כך. כן. אז זה הבחורים הזה, נכון? לא, הבחורים, זה הכל כתב רבי יואל כהן. איפה זה נמצא? מה שמוצאים את זה? קיבל המלצה ממישהו. איפה זה נמצא? זה יכול להיות. יש ספר אחים של צמצדר. זה, אבל הוא כתב. ספר הליקוטים, זה משהו אחר. לא, לא כזה כתב. מי שחושב... רגע, אבל על הספר הזה, מה התפקידו? לתת לך... אתה רוצה ללמוד את הסוגיה של האדם? אתה רוצה ללמוד את הסוגיה של אחדות השורה בתורת החסידות. יש לך בחסידות על זה עשרות מאמרים. אז מי שלמד את כל המאמרים וקיבץ ועשה מזה סיכום, אז עשה פה עבודה נפלאה, כי זה לא רק סיכום. זה לבנות את כל המאמרים ולהפוך אותם למערכת שלמה, כי כל מאמר מוסיף דברים שלא כתוב במאמר אחר. אז יש לך פה את ההבנה של אחדות השם בכמה רובדים. להבין את העניין. אתה מבין שאם יש ספר שלם שאפשר לדבר על אחדות השם, הוא לא חזר לעצמו כמה פעמים. אז אתה יכול להבין כמה הדבר הזה הוא סוגיה עמוקה בתורת החסידות. ואיך שמקיפים את זה, זו עבודה לא פשוטה. דבר ראשון, ללמוד את הכל. לסכם, להבין את ההבדלים בין מאמר למאמר. לסדר את זה בצורה כזו שתהיה מסודרת, אז זו עבודה לא פשוטה. הדברים הם מאוד גבוהים. מאוד גבוהים, מאוד גבוהים, מאוד גבוהים. של בקיאות ופתאום... מאוד גבוהים. להבין... כל פרט להבין פה צריך פה לשים לב לפרטים מאוד. מה זה שיתוף? שיתוף, אתה אומר ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אבל השפע שנשפע מהקדוש ברוך הוא על ידי הכוכבים והמזלות, זה בבחירתם. ברגע שאתה אומר שיש להם איזה מעלה מסוימת, והם עושים את הדברים בבחירתם, היום, משהו, 5%, הם עושים משהו בבחירתם, זה נקרא שיתוף. אתה מאמין שהשם ברא את העולם? אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא אותם ומנהל אותם עכשיו? אבל אתה אומר, תשמע, היום יש כמה אחוזים שהם מחליטים על זה גם. כי יש להם עניין חשוב. זה נקרא שיתוף. לגוי מותר להאמין בזה, וגוי שהוא מאמין אמיתי גם לא יאמין בזה. גוי שהוא אדוק באמונתו לא יאמין בזה, אבל גוי יכול לקבל את התפיסה הזו. מה זה גוי? אסלאם ונצרות. לא משנה, גוי, גוי יכול... לא יהודי. יכול להבין את הדבר הזה. הוא יכול לקבל את הדבר הזה ולהבין ולחיות עם זה. יהודי לא יכול לחיות עם העניין של שיתוף באחוז, בחצי אחוז ואלפית האחוז. אלא כל הדברים כולם מונהגים אך ורק על ידי הקדוש ברוך הוא, ושום דבר שמתנהל בעולם ממערכת השמיים והארץ לא מתנהלת על ידי בחירה, ואפילו... מה שפלוני עשה לך דבר מסוים, אדם, בבחירתו, גם זה מתנהל באחדות השם שלמה רק על ידי השם. איך זה יכול להיות? השם בעל הבית ופלוני עשה לך משהו בבחירה, וזה אחדות השם אליה ולא על ידי בחירה שלו, וזה כן על ידי בחירה שלו. הרי הוא מצידו הראה לך. איך יש כאן מצד אחד אחדות השם מוחלטת? אם אתה אומר שהוא עשה לך, אז יש מישהו פה שמסדר את התוכנית חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה הזיק לך. ואם תאמר שרק הקדוש ברוך הוא עשה לך, למה אתה מעניש אותו? למה אין לו בחירה? איך אתה את שני הדברים ביחד תופר? שהוא הבעל הבית הבלעדי, כי אין מישהו שיכול לעשות מה שהוא לא רוצה, מה שהוא לא מסכים, הכל בהסכמתו המלאה, הכל בהכוונה שלו, ולי איך פלוני עשה את הדברים בבחירה ומגיע לעונש. ואם אתה תגיד, גוי יגיד לא, מה פתאום הוא עשה לי את זה? ולכן אני נוקם בו, ולכן נותן לו עונש. גוי יכול להגיד דבר כזה? אבל יהודי לא יכול לומר דבר כזה. כי יהודי שמאמין באחדות השם באופן מלא, אז אם יש מישהו שיכול לעשות לו משהו שהקדוש ברוך הוא לא מסכים על זה במאת האחוזים, אז באותו רגע הוא נותן כוח למישהו נוסף מלבד שהקדוש ברוך הוא, שהוא המציאות הבלעדית. להבין את הדברים הללו, איך צריך לחיות עם זה, ואיך אנחנו מגיעים לאמונה מוחלטת והבנה מוחלטת באחדות השם, גם ללא שיתוף של שום גוף, לא כוכבים, לא מזלות, לא בן אדם ולא שום דבר. זה אנחנו צריכים ללמוד את הסוגיה הזאת. רגע, שאשתי שולחת לזרוק זבל. כן. זה מסר... ולא אתה, אתה מתכוון. זה מסר... אלוקי. ודאי. הרמב״ם שואל את זה. יש הרבה מה...
גוי ששלם באמונתו וילמד את הסוגיה פה, גוי שיש לו הבנה, הוא יבין שאי אפשר להאמין בשיתוף גם. גם גוי יכול להגיע לזה ברמה מסוימת. אם הוא גוי שהוא עמקן והוא עדינות, הוא יכול להאמין. זה שיתוף מיותר. או עבודה זרה? לא, עבודה זרה זה שאתה אומר, עבודה זרה אתה אומר, יש כאן מישהו שלגמרי מנהיג את העולם לכתחילה. הכוכב הזה מנהיג את העולם. השמש מנהיג את העולם. זה עבודה זרה. שיתוף, אתה אומר לו, השם מנהיג את העולם. הוא מסייע לו. אבל יש מישהו שמסייע לו ויש לו גם בחירה. למה צריך סיוע? זה ידע. אתה שואל אותי, הוא אומר, אותו אחד שאומר ככה. אני מסתכל על המלאכים, מה צריך סיוע? אותו אחד שאומר ככה, הוא אומר, תשמע, העולם כל כך גדול. העולם כל כך גדול. יש כל כך הרבה פרטים שצריך לסדר. וצריכים להתעסק. זה הקדוש ברוך הוא לא מתעסק עם כל הפרטי פרטים. למה לא? יש אנחנו מאמינים. הוא מסתכל באופן ישיר. אתה יהודי, אתה יהודי, אתה מדבר שיהודי צריך לדבר, אבל יש דעות באומות העולם, אך קדמונים וגם היום, שהקדוש ברוך הוא הציל סמכויות לכל מיני כוכבים ומזלות, שהם גם מנהלים את הדברים, הוא נתן להם גם. זה אבל חזרה. ברית החדר או יהושע, אני יודע... לא, בלי להזכיר שמות. אבל אם זה לא נכון... יש מספיק טיפשים. אם זה לא נכון, למה זה מותר להם? אבל זה לא נכון. זה מה שמסוגלים להבין. יש מה שאדם מסוגל להבין. בגלל שהוא מסוגל להבין, אז אני מתיר לו? הוא לא יכול להבין. אתה יכול לתת לחתול שיבין מה שאתה מבין? אז אתה מתיר לו, אני לא מתיר לו. הוא לא יכול להבין יותר מזה. זה הרמת ההבנה שהוא יכול להבין. זה כולה הרדימיות של הרב שאין להם ביטול, לא? הרב מדבר גם על המזלות והכוכבים? בדיוק. כי יש איזה רב בירושלים, קוראים לו רב יעקב דרוק, הוא כתב ספר כל יעקב, והוא מוכיח אחד לאחד באופן שיטתי. איך שעם ישראל עושים את רצונו של השם הזה מעל המזל, ואז לא שולט בהם הכוכבים והמזלות, אבל כשהם לא עושים את רצונו של השם, אז הם מתחת למזל, והם חייבים לפעול לפי המזל שלהם. זאת אומרת, והוא מראה. אז אם אנחנו באמת... אני גם לא יכולים להעיד על עצמנו שעושים בדיוק מה שצריך. כנראה אתה לא זוכר מה שלמדנו בשיחה של פורים, אולי אריאל זוכר. לימדנו שבזמן אחשוורוש היהודים שסמכו על אחות לנו בבית המלך וסמכו על... אז הם השליחו את עצמם תחת חוקי הטבע, ואז הטבע מנהל אותם. אבל אם יהודי מאמין בהשם, אז הוא מעל הטבע. זאת אומרת, זה שאתה מתנהל באמצעות הטבע, כי אתה סומך על הטבע, אז הקדוש ברוך הוא תשמע, אני רוצה לנהל אותך ישירות אני. אז יש דבר כזה, המזלות, הכוכבים. ודאי שישנה. אבל גם אז, כשהכוכבים המזלות לא מתנהלים מעצמם. גם אז, ברור. גם אז הכוכבים המזלות, הקדוש ברוך הוא מנהל. הוא טבע כל דבר, כן. הוא טבע ומנהיג ומנהל אותם כרגע. אני אומר לך, אתה לא רוצה להיות איתי ישיר? אני אתן לך דרך. היה נגח. לא יכולים לשלוט בכלום. מי שמאמין בזה, זה לא שולט בהם. אז הוא... כן, נכון, נכון. זה הרב, חבל ששאלת. אתה תגיע את זה. אנחנו ניגע בך, אבל שלום, אנחנו ניגע בך. נו, א', מי קורא א', אריאל, אתה קורא את א', שלילת מסייע, עזרה. העזרה, יש לך? א', שלילת מסייע. העזרה, על עבודה זרה, היא שלא לעלות במחשבה שיש עוד אלוקה. אוקיי. לא יהיה לך אלוקים אחרים. זה לומדים מלא יהיה לך אלוקים אחרים שאין עוד אלוקים. ומצווה... ומצוות ליחדו ששוללת גם שיתוף, היא שאין גם מי שמסייע להקדוש ברוך הוא. כי גם דבר שמסייע, אף שאינו אלוקה, נקרא בשם שותף. אז זה שני מצוות שונות. המצווה לא יהיה לך אלוקים, לא לדעת שאין עוד אלוקים. המצווה של ליחדו, מה זה ליחדו? שאין שום שותף. זה שני מצוות שונות. הוא היחיד. שהוא היחיד. כדאית במדרש. לא צריך שותפים. כן. כדאית במדרש... רק אותנו צריך כשותפים, כי אנחנו חלק ממנו. אז אנחנו לא שותפים. אתה שותף שלנו. כי אתה חלק ממנו. אנחנו. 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 ולכן יש לנו בחירה. כן. אבל יש לנו בחירה. אין האדם היה כאחד. יש לנו בחירה. יש. יש. אבל... הייתה רוצה או לא רוצה, היא הייתה הולכת לשפוך את הזרע. חכה בסבלנות. אז
מה זה המשפט הזה? תהיה שותף למעשה הבריאה. יהודי יכול להיות שותף. כל אומר בערך יהודי יכול להיות שותף. שהמילה שותף היא לא מתאימה, לא? שותף הכוונה אומר, מכיוון שאני והוא כול אחד, אני יכול להיות שותף. כן, הקדוש ברוך הוא קבע. כן, אנחנו חלק ממנו. היד שלך... חלק מהאחדות. היד שלך עוזרת לו לעצמך? זה מישהו אחר או זה אתה בעצמך? חלק אלוקה ממעל. אז החלק אלוקה ממעל ממש נעשה שותף במעשה בראשית, זה הקדוש ברוך הוא שנעשה שותף לקדוש ברוך הוא. כי לכתחילה, נשמות ישראל הם חלק ממנו. וכל צבא השמיים הם נבראו על ידו ולא חלק ממנו. מה שאין כאן נשמות הם חלק ממנו. כן. קראת במדרש שהטעם על זה שהמלאכים נבראו ביום שני או ביום חמישי, אבל ביום ראשון לא נברא כלום. ובכדי שלא יאמרו מיכאל היה מותח בדרומו של רקיע וגבריאל בצפונו, אלא אנוכי השם עושה כל גומר לבדי. מי היה שותף? מי היה, למה הגומר? למה הגומר? גומר זה המשך של פסוק. שיש באמצע כאילו משהו, שלוש נקודות כאלה. לא מסיים את כל הפסוק, אז הוא כותב גומר, כן, שיש. אבל הוא מתכוון לכל הפסוק. כן. אנוכי השם עושה כל גומר לבדי. מי היה שותף עם מי בבריאתו של עולם? הרי מפורש שבאם מיכאל וגבריאל היו מסייעים בבריאת העולם, היו נקראים שותפים. זה קודם כל, מי היה שותף איתי? אף אחד לא היה שותף איתי. לכן לא בראתי אותם ביום ראשון, שלא יחשבו שהייתי צריך שותפים שיעזרו לי. אז בכוונה בראתי את המלאכים בשני ובחמישי, כדי שלא יחשבו שמישהו צריך לעזור לי. ומכיוון שגם באם המלאכים היו מסייעים בבריאת העולם, לא היו אומרים עליהם שהם אלוקה ורק שהם שותפים. נמצא שמצוות ליחדו ששוללת גם שיתוף, הוא לא רק שאין עוד אלוקה, אלא שעשה הכל לבדו, בלי עזר וסיוע. הקדוש ברוך הוא אומר, למה לא בראתי את המלאכים בראשון, שלא יגידו שיש לי שותפים. זאת אומרת, שהמצווה לייחד את הקדוש ברוך הוא, זה גם לומר שאין לו שום שותף. כי אם אתה אומר שיש שותף, זה כבר לא אחדות השם. גם היום. וזה עבודה זרה? זה לא עבודה זרה, זה סניף של עבודה זרה. עבודה זרה זה שאתה אומר שמישהו אחר ברא. מישהו אחר ברא, זה נקרא עבודה זרה. קודם הרב נתן דוגמה של עבודה זרה, שזה לא היה ברא. עבודה זרה היה דוגמה קודם, אם אתה אומר שצבא השמיים הם מנהיגים את העולם, לא רק שהם מסעים ושותפים, הם עצמם מנהיגים, זה עבודה זרה. אם אתה אומר שחוקי הטבע מנהיגים לבד את העולם, זה עבודה זרה. אם אתה אומר שהם מסעים ושותפים ויש להם משהו בבחירה, זה שיתוף. אם אתה אומר שהוא המנהיג, ברגע אחד הוא המנהיג, זה עבודה זרה מוחלטת, זה גם גוי אסור להאמין. אם אתה אומר לא, המנהיג זה הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא גם סומך עליהם ונותן להם קצת שותפות להחליט על דברים מסוימים, לסייע בדברים מסוימים, זה נקרא שותפים. יהודי אסור לא להאמין. ואם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הכוכבים, והשמש מחר תקום, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא, היא תבוא. הוא מקים אותה כל יום. אז זה עבודה זרה. הוא מקים אותה או השמש מקים אותה? לא, השמש. זה עבודה זרה. זה עבודה זרה. אבל הטבע שהוא תבע. אבל אתה אומר זה הקדוש ברוך הוא. ברא אותה, זה אבל לא... אבל כרגע, היום הוא נתן את הניהול, היא מנהלת את הדברים. אבל הוא תכנן אותה בצורה כזו שהיה צריך לראות את זה. זה עבודה זרה. היה עבודה זרה, בעובד. כל יום תצטרך. כרגע. זה על אותו עיקרון שהקדוש ברוך הוא, זה כמו החשמל, שבשנייה אחת שנפסק אין כבר כלום. לא שמש ולא נעליים ולא... ודאי, אז אם אתה נותן... שום דבר אין לו קיום בלי שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מסרים זה. כרגע, באותו שנייה. כל הנשמה תעלה ליות, כי זה לא רק הנשמה שלי. הדומם, הצומח, חי ומדבר, כל רגע יש זרימת חיות. ואם אתה אומר שיש רגע שמישהו אחר מזרים חיות, זה עבודה זרה. עבודה זרה. כן. ואם אתה אומר שהוא מנהל, רק הוא צריך שיעזרו לו בזה, או שרוצה שיעזרו לו בזה, הוא צריך שותפים בזה, זה שיתוף, וליהודי זה עבירה מוחלטת. מה שאם האדם לא מאמין בייחוד השם באופן שלם. המחדש בטובו בכל יום נעשה משהו. אם אתה אומר שיהודי מסייע לו, זה גם עבודה זרה? יהודי מסייע לו במה? מסייע לקדוש ברוך הוא במה? השם אומר לאדם, תסייע לי, כי אתה חלק ממני, תעשה את העולם לי דירה. אני רוצה שאתה חלק ממני, תעזור לי בעשיית הדירה. זה כמו שאתה עם היד שלך עושה איזה משהו. זה בסדר. זה בסדר? כן, כי אתה חלק ממני. זה לא שיתוף ולא עבודה. לא, כי זה שהיד עושה משהו כי היא חלק ממני. והנפש שלי נמצאת גם ביד, אז זה לא מישהו אחר מסייע,
אני בעצמי מסייע. אני כותב באמצעות היד. אני מניח תפילין. אני עוזר ליהודי, אבל היד זה חלק ממני. יהודי שעוזר זה חלק ממנו. חלק מלוקה. עוד טיפה סבלנות. צריך לדעת. וגוי שעוזר, אני התחלנו מפה, אתם יש לנו פה עוד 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 איזה 30-40 דקות מסיים את הסוגיה. עד הבוקר. עד הבוקר צריך לסיים את הספר. אתה רואה, אחדות השם נגמר פה בסוף הספר. ומכיוון... הלאה, כמו הקטע הבא, הוא כמו... הוא כמו ששלילת השיתוף בבריאת עולם הוא שהקדוש ברוך הוא לבדו ברא את העולם, כמו כן, גם עכשיו הוא לבדו מחיה את העולם, והוא לבדו מנהיג את העולם. זה בדיוק מה שדיברנו עכשיו. הוא לבדו מחיה את העולם כרגע. הוא לבד מסתדר לבד. לא צריך שום עזרה. 24/7, הכל, כל המציאות כולה. אני לא מבין את העניין של המלאכים. לא צריך להבין. למה יש מלאכים? למה יש אותם? למה הוא הביא משהו שהתחיל להרער לאנשים ב... לא צריך להשאיר... רק לבד, ובלי תרבויות. בוא אני אסביר לך, בפשטות. יש לך פה ברז מים. אומר, למה יש צינור שמביא לי את המים לברז? למה המעיין לא נמצא פה? הקדוש ברוך הוא מביא לך את המים לברז באמצעות צינור. אדם שהוא מבין את העניין, אומר, תשמע, בעצם המים באים מהכנרת. המים באים מהגשמים, באים מהאוקיינוס. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שגם אני אהיה פה. אם המעיינות והתאומות יהיו פה, אני לא אהיה פה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שם את הים ואת האוקיינוס, את הכנרת במקום מסוים. ודאג שברוך השם משם יש מוביל. מקורות. יש מקורות ויש צינורות. הצינורות הללו... זה חלק מהשם. הצינורות האלו הם צינורות שמעבירים את השפע האלוקי. עכשיו, אם השפע האלוקי היה פה, בהתגלות, כמו שהוא נמצא בכנרת, אני ואתה גם לא היינו פה. כדי שאנחנו נוכל להיות ולעשות את העבודה שלנו, היה חייב להיות שהוא כביכול יעלים על עצמו במקום מסוים. בעצם המים של הכנרת, זה המים, מגיעים לך פה לברז, זה אותו מים. אבל הכנרת בעצמה, אם היא תהיה פה, אתה לא תוכל להיות בתוך הבית שלך, על דרך זה. אז המלאכים הם צינורות שדרכם השפע עובר באופן מוגבל, שאתה תוכל לקבל את השפע. אז הקדוש ברוך הוא, כל מלאך יש לו את הצינור, אבל זה צינור. מה הבעיה? שאנשים... אם פה המים של הכנרת יהיו בתוך הבית, אתה תוכל לבנות בית? ואתה תובע. אתה חייב שהכנרת תהיה איזה מחסום באיזה מקום. לא, שיהיה מחסום באיזה מקום, ואז משם אתה מביא... אם היה פה מעיין שהיה מקיף את כל העיר, גם לא יכל. חייב שיהיה בכל מקום איזה גבול. ומשם אתה לוקח צינור ומביא את הדברים. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא היה כאן בהתגלות, אז אנחנו לא יכלנו להיות. היות והוא רצה שאנחנו כן נהיה, ונהיה מעשיים ואקטיביים בעולם, אז הוא הסתיר את עצמו ממקום מסוים, אבל הוא מצמצם, אבל הוא מזרים באותו מקום חיות. חיות מוגבלת שובר דרך צינורות מסוימים. הטיפש יאמר, תשמע, אני רואה רק את הצינור. אתה רואה את הצינור? הצינור הזה לא איך שום דבר. אני רואה את הצינור, אני רואה את הברז. איך אתה רואה? את המלאכים? אתה מדבר אז אתה רואה. לא, אני מדבר עכשיו, אנחנו בני אדם, אנחנו היהודים. אתה רואה שגשם... לא מדבר על הגויים, כן? אתה רואה שגשם יורד. אתה רואה גשם, אבל גשם זה לא אלוקי. אתה רואה פה גשרים יורדים, אתה רואה שצומח. אתה צריך להתבונן ולהבין שהגשם שיורד, והאנרגיה של השמש שמאירה על הצמחים ומגדלת אותם, וכל הדברים שאתה רואה, בעצם זה הכל צינורות ומלאכים שדרכם עובר שפע באופן מוגבל ומצויר, כדי שהמציאות שלנו תוכל להיות כמציאות גשמית, מוגבלת ולא להיקלות ולהישרף ולהיות חלק ממנו, אלא בתור מציאות לחיות ממנו. אז איך הם משתלבים בסדר ההשתלשלות, בסדר העולמות? כן. שהם בעצם מצמצמים ובאמת יוצרים את המצב שאנחנו נהיה מציאות. איפה הם משתלבים בתוך העניין הזה? הם נמצאים בעולמות, והתפקיד שהם כמו צינור... הם חלק מהעולמות? הם חלק מהעולמות, ודאי. כל המלאכים, כל הכל... חלק מהעולמות הרוחניים והגשמיים, שדרכם עובר השפע. בדיוק. העולם עצמו של העולמות, הרוחניים האלה, אין להם מציאות מעצמם, זאת אומרת... הם רק צינורות. צינורות להביא. לא, אין להם מציאות, אבל הם נזק, כאילו הם... המלאכים עצמם הם אלה שיוצרים את המציאות של העולמות. הם חלק מהעניין של העולמות, כן. כל מלאך... הוא צינור שממונה על השפעה אלוקית מסוימת שעוברת דרכו. כל מלאך, כל כוכב וכל מזל
שנמצאים בצבא השמיים ולמעלה מזה, לצינורות שדרכם עובר שפע אלוקי. דברים אמיתיים, אז אפשר להתבלבל. זה דבר אמיתי, בפירוש. אם זה היה בלון, לא היה קורה שם בעיה. זה צינורות שבאמת מעבירים שפע אלוקי. ולכן חכמי אומות העולם שראו את זה, אמרו, אז אם כך צריך לייחס להם חשיבות. אם הקדוש ברוך הוא בחר בהם כצינורות שיעבירו את ההשפעה... לפי מה שהרב אומר, זה צינור. הם כן. אז הם באמת צריכים להאמין בהם. מי? אומות העולם. יפה. כי זה מה שהם רואים. זה מה שהם רואים. הם רואים שהשפע מגיע דרכם. אז זה, מאמינים? באמת? אפשר ללעוג להם אפילו. לא ללעוג, צריך לדעת את זה. לא, אני אומר, כשאנחנו מסתכלים עליהם, מה אתם מתפללים למלאכים וזה וזה. זה בסדר. לנו יש קו ישיר. למה צריך? להיזהר במלאכים. להיזהר, למה צריך להיזהר במלאכים? אני שומרים שלא להזכיר את השם שלנו יותר מדי. לא, אתה לא צריך לזלזל במלאך שהשם מינה אותו להעביר שפע, אז אתה לא יכול סתם להזכיר את השם שלו סתם. אם הקדוש ברוך הוא מינה אותו שדרכו יעבור השפע, אז יש לו זכות נפלאה ביותר. אז אתה לא מזכיר סתם שם שלו סתם. כי השם בחר בו ולא בחר במישהו אחר. הוא בחר במלאך. מלאכים שמולים, לא מזכירים סתם את השמות שלהם סתם. אבל מלאכים נבראו כדי לשרת את האדם. שלום עליכם. מלאכים הם נבראו בשבילנו. הם מחכים לשרת אותנו. למה אין קשר עם המלאכים? זה הכל המלאכים נמצאים פה עכשיו. זה המשל של המלך. אבל אני מבין, אתה פותח את הברז, אתה פותח, אתה מבקש מים מהשם. זה עובר דרך הצינור. כל דבר. אריאל. שפע, רפואה, פרנסה. כל מה שיורד מהשמיים, אני רוצה, הכל זה רציתי להגיע לדף הבא, בואו נמשיך. לא, לא, נמשיך עוד טיפה, אני רוצה להגיע, להספיק להגיע לדף הבא. שם יש משהו מאוד. בהפרש? בהפרש. בהפרש. בהפרש שבין שיתוף לעולם הזה, לעבודה זרה, שני אופנים, שני אופנים. לפי ביאור זה שעניין השיתוף, שני אופנים, א', הטעם על זה שטעות זה שהמלאכים סייעו לקדוש ברוך הוא אינו עבודה זרה, ורק שיתוף הוא מפני שגם לפי טעותם הוא יתברך לבדו הוא הקדמון והמלאכים הם הנבראים. ב', זה שהם מסייעים הוא מפני שהקדוש ברוך הוא ציווה ונתן להם כוח שיסייעו לו. ועל פי זה, על עבודה זרה, הוא שחושבים על איזה דבר שהוא קדמון. או על כל פנים. או על כל פנים שבכוחו, בכוח עצמו, לסייע להקדוש ברוך הוא. מה כתוב פה? אילו ש... צריך לשים לב. בוא נעשה פה. זה שטעות. אמרנו שככה, למה חשבו שהמלאכים מסייעים לקדוש ברוך הוא? אמרנו שזה לא עבודה זרה וזה רק שיתוף. למה אם מישהו היה אומר שהמלאך מסייע לקדוש ברוך הוא, זה שיתוף ולא עבודה זרה? כי גם הם אמרו שהקדוש ברוך הוא ברא את המלאכים. אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את המלאכים, אז זה לא חטא של עבודה זרה, זה חטא של שיתוף. ואתה אומר שלמה הם מסייעים לקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא... כן, אבל אתה אומר ש... אני רוצה להסביר למה זה שיתוף ולא עבודה זרה. למה אם אני אומר שהמלאכים מסייעים להשם, אני חוטא וטועה בחטא של שיתוף ולא עבודה זרה? כי ברגע שאני אומר שהוא הקדוש ברוך הוא ברא אותם, והם רק מסייעים לו כי הוא ציווה, אז אני אומר שיש פה עבודה זרה, או שאני אומר שמישהו שותף איתו? שיתוף. זה לא חטא של עבודה זרה. אתה אומר שהוא מסייע. ואני אומר ש... אם היית אומר שיש לו בחירה, והוא בכוח עצמו עושה, זה כבר היה עבודה זרה. ואני אומר מי הקדמון? הקדוש ברוך. אז לכן זה נקרא שיתוף, ולא עד עבודה זרה. המטור הבא, הטעם על זה... הטעם על זה שטעות הנ"ל שהמלאכים סייעו, אינו עבודה זרה הוא מפני שגם לפי טעות זה עיקר הפעולה באה מהקדוש ברוך הוא והמסעים אינם אלא תפל ועל פי זה הטעות שעזב השם את הארץ בידי הכוכבים והמזלות והם המשפיעים בארץ ומנהיגים אותה גם כשסוברים בזה שבכוחם של הכוכבים ומזלות להנהיג ולהשפיע והוא לא מצד עצמם אלא שהקדוש ברוך הוא נתן להם כוח זה גם עכשיו לאחרי שהקדוש ברוך הוא נתן להם הכוח להנהיג ולהשפיע, כשהוא רוצה, הוא משדר אותם ומנהיג את העולם כפי רצונו. אבל כל זמן שאינו משדד, הם המנהיגים את העולם, הוא לא רק שיתוף, אלא עבודה זרה. ושלילת עבודה זרה הוא שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל הנבראים, לא רק על מין האדם, ועל כל פרט ופרט שלהם. זאת אומרת ככה, אם אתה אומר... שהם בגדר תפל, הם בגדר תפל, הם מסייעים, זה עניין של שיתוף.
אם אתה נותן להם איזה עצמאות מסוימת עכשיו, ואתה אומר כרגע, כל זמן שהקדוש ברוך הוא לא משדד אותם, יש להם אחריות, ויש להם את היכולת לעשות מה שהם רוצים, זה נקרא עבודה זרה. זאת אומרת, כל עצמאות שאתה נותן לאיזה כוכב, כרגע... זה כבר היה בהיסטוריה, הדבר הזה. שירדו למטה ברצון עצמם ולא רצון השם. שירדו כאן לעולם על פי שליחות השם ועשו טעות. כן. זה עבודה זרה. אז אם אני נותן גם לבן אדם בעצם... כן. להגיד שזה בגללו, שהוא מחליט לי את הדברים, זה עבודה זרה. יפה. זאת אומרת, אם אני עכשיו הולך, אם אני הולך ואני אומר, אם הוא יעשה ככה וככה, אז אני אצליח בעסק, זה עבודה זרה. זה עבודה זרה, זה לא שיתוף אפילו. בוא אני אגיד את זה במילה יותר פשוטה. מפחיד, מה זה? מי שאומר. כל צעד ושעל, מה? אמרנו שיש טבע. שמונד פה בעולם וצריך גם להתחשב בו. הטבע הזה זה טבע שהשם מנהל אותו כרגע. כרגע השם מנהל אותו. זה לא שהוא שם בטבע את זה, כרגע הוא מנהל. מי שאומר ככה, שימו לב, מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא בעל הבית, אבל תשמע, הוא נתן לטבע את הכוחות, לפעמים שהוא רוצה, הוא משדד את מערכות הטבע ועושה ניסים. אבל כל זמן שהוא לא משדד את מערכות הטבע, אז הטבע מתנהל איך שהטבע מתנהל. זה עבודה זרה, זה לא שיתוף. הוא אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא, שהוא רוצה להתערב, מה, הוא לא יתערב? בטח שהוא יתערב. אבל כל זמן שהוא לא מתערב, אז מי אחראי על העניינים? כוחות הטבע, הם אחראים על הדברים. אז המילים האלו שאתה אומר, שבזמן הרגיל, אם אין איזה משהו מהפכני, שהקדוש ברוך הוא אומר לך, היום החלטתי להתערב, אז באותם רגעים זה עבודה זרה, למה? כי באותם רגעים אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא נמצא. מי מנהל את הדברים? כוחות הטבע. אם אתה אומר שהוא נמצא והוא רק רוצה עוזרים, זה שיתוף. אבל אם אתה אומר שיש רגע מסוים שהוא לא מתערב, הוא אומר, אתם תנהלו, נתת לכם את הסמכות, תנהלו את זה אתם. אני שאני ארצה להתערב, אני אתערב. כל זמן שאני לא רוצה, תנהלו אתם, זה עניין של עבודה זרה. זה הגיוני. כל מי שאומר שאם טראמפ יעלה לשלטון, אז זה טוב, אנחנו לא יודע מה, זה עבודה זרה. אם טראמפ יעלה, סימן שזה הדבר הכי טוב לעם ישראל. גם אם הוא לא יעלה, כמו ביבי. ודאי. אם הוא לא יעלה, זה הדבר הכי טוב לעם ישראל. לא, אבל אם אתה אומר שהוא הגורם, זה עבודה זרה. אני אומר, זה עבודה זרה. ממש, ממש, ממש עבודה זרה. הוא פינוקיו כגרזן ליד החוצה. הוא כגרזן ביד החוצה. אז איך להגיד את זה שלא יעבוד את זה? שהקדוש ברוך הוא ינהל את העולם באופן הכי טוב איך שהוא מבין. היה שפעם שלוש צדיקים נסעו ברכבת. אדמור הזקן עם עוד שני צדיקים. אז אין שום משמעות בכלל לבחירות. חכה. אתה שואל שאלה טובה. הביני הוא גם פינוקיו. לפי דבר. פינוקיו של סתם. אבל הביזנס שלך זה גם פינוקיו, אז תשב בבית. תשב בבית. לא, השתדלות יהודית. אבל לא. ההשתדלות, אתה צריך לעשות על... אתה צריך לעשות על פי דברי השם. מי האדם שהכי ידאג לאינטרסים של עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל? ואתה צריך לעשות את זה. למה? כי השם רוצה שאתה תעשה את ההשתדלות. בדיוק. בדיוק כמו שבביזנס. אתה לא אומר, בין אם אני אלך, בין אם לא אלך, הביזנס נהיה. הכל ילך איך שהוא רוצה, אבל הוא דורש ממני לעשות את ההשתדלות. אבל הכל זה, הכל כתוב עליו, הכל כתוב גם שמי יהיה הנשיא ומי יהיה זה. אבל השם רוצה את השותפות שלנו. הוא רוצה שאתה אדם שתדע מי יהיה. היה פעם שלושה צדיקים שנסעו ביחד ברכבת. לא יודע את השמות של השניים האחרים. אדמור הזקן היה איתם ביחד. אז הם דיברו כל מיני דברים. הצדיק אחד אמר שנראה לו שהיה יותר טוב שהדבר הזה בעולם היה מתנהל באופן כזה. זה היה יכול להיות יותר מוצלח. ככה הוא אמר, הוא מבין ש... שני אמר שזה דווקא לא כל כך, יש משהו אחר שנראה לו יותר. פה יהיו יותר עניים, פה יהיו יותר עשירים, פה יהיה ככה. אחרי שהם סיימו, אני לא יודע אם צדיקים או חסידים, אז האדמו"ר הזה כן אמר, אם אתם שואלים, אם שואלים אותי, אני חושב שאם היו נותנים לי, הייתי עושה בדיוק איך שהקדוש ברוך הוא עשה.
כי אם הוא עשה ככה, סימן שזה הכי טוב. אתה בתור נברא, אתה מבין יותר טוב מה שהוא מבין. כל מנובד. אבל אתה צריך לעשות מה שהוא אומר לך. הוא אומר לך, תנווט את הדברים על פי השולחן ערוך. אם כל סיני היה אוכל 5 קילו בשר בשנה, שפה אוכלים ביורפה עם אנשים בשנה, לא היה בשר בעולם לאפקה. אריאל, עוד קטע אחת שזה, הקטע בקוף ממבט. כמו שבנוגע לוקחים ומזלות. כמו שבנוגע לכוכבים ומזלות ההשפעה שנמשכת על ידם ממגד תבואות שמש וממגד גרש ירחיים ירחים היא לא שהכוכבים ומזלות הם המשפיעים כי אם שהקדוש ברוך הוא משפיע על ידם הטבע וזה שהשפע בעולם הזה נמשך דרך הטבע כמו שפע הפרנסה שנמשך על ידי מסחר וכיוצא בזה אין זה שהפרנסה באה מהמסחר כי אם שהפרנסה באה מהקדוש ברוך הוא אלא שהיא נמשכת דרך לבוש הטבע. וההתלבשות דשפע האלוקית בלבוש הטבע היא באופן שהטבע מעלים ומסתיר על האלוקות. עד שמתראה. עד שמתראה שזה דבר טבעי ויכול לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את כל החיל הזה. שחוכמתו, ידיעתו מה לקנות ומתי למכור וכיוצא בזה, הביאה לו את העשירות. הפך האמת. אשר לו לחכמים לכם. והקדוש ברוך הוא נתן לו את העשירות. ואף שהאדם צריך לעשות פעולה בדרכי הטבע בכדי להשיג פרנסתו. כמו שכתוב, וברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה, אין זה שהפרנסה באה מהפעולה שלו. כי אם שהקדוש ברוך הוא הנותן לו את פרנסתו, וברכך השם אלוקיך, והפעולה בכל אשר תעשה, היא רק לבוש שעל ידה נמשכת ברכת השם. הקדוש ברוך הוא. ואם האדם חושב שהעשייה בדרכי הטבע והמסחר וכיוצא בזה הוא מקור פרנסתו, הוא על דרך המחשבה שהכוכבים והמזלות הם המשפיעים, שהיא לא רק שיתוף, אלא עבודה זרה. זה עבודה זרה? רגע, שאדם אומר, תשמע, אני עשיתי את הצד הזה בעצם. הוכיחה עוצמדי, זה... לא, הוכיחה זה מילה קרסה. הוא אומר, תשמע, אני עשיתי את הצד במהלך הזה. זה היה לך חכם מאוד. איזה תותח על זה. איזה תותח על זה. הוא לא אומר את זה, הוא חושב את זה. זה היה משהו שם, זה היה... אז באותו רגע זה נקרא עבודה זרה. במחשבתו. מחשבתו, עבודה זרה. עבודה זרה. אבל תשמע, אני עשיתי פה איזה מהלך. חשבתי על זה. ואם הוא אומר, ריבונו של עולם, אני מודה לך שאתה נתת לי את המחשבה. וסייעת בידי. ואת המשפט הזה אתה יכול להגיד על הפשלה הכי גדולה ועל הצלחה הכי גדולה. כי אתה יכול לעשות את הפשלה הכי גדולה ולהצליח. אתה יכול לעשות את הצעד הכי אסטרטגי מבחינתך ולהפסיד. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני לא יודע איך עשיתי את הצעד הזה. אבל אתה היית איתי ואתה ראיתי זה בהתגלות. זה אמונה. אבל יש שאדם אומר, לא, המחשבה שאני עשיתי, אני בחרתי איזה כלי מיוחד. אני חכם מאוד. הברכה יכולה להיות על די כל כלי שיכול להיות. אתה צריך לעשות דרך הטבע, מה שנראה לך הכי לפי הכללים. אבל בזה גוף על הדעת שהפרנסה באה רק בגלל ברכת השם. הוא הנותן לך כל זאת, בדיוק. ויתרה מזו? ויתרה מזה גם ההשתחוואה לעבודה זרה, יש דוגמתה גם בעשייה בדרכי הטבע. כי ההשתחוואה בגשמיות היא שמרכין את ראשו לדבר שכשמשתחווה אליו. ולכן כשאדם מכניס את שכלו שבראשו בעסק, היינו שחושב בשכלו איך ובמה לעסוק ובכמה תחבולות, כי חושב שעל ידי זה ירוויח יותר. הרי זה דוגמה, אתה משתחווה, מרכין את ראשו לכוכבים ומזלות, כי חושב שהכוכבים ומזלות הם המשפיעים. הוא מוריד את הראש, כן. וזהו שכתוב, ולא נאמר עוד אלוקינו. ולא נאמר עוד אלוקינו למעשה ידינו. מעשה ידינו הוא העשייה בדרכי הטבע. שעל ידם נמשכת ברכת הקדוש ברוך הוא. וכאשר האדם חושב שפרנסתו באה מהעשייה, העשייה בדרכי הטבע אצלו היא כמו אלוקה שלו. ועל זה נאמר, ולא נאמר עוד אלוקנו למעשה ידינו. שנדע אשר מעשה ידינו אינו אלוקה, והוא רק לבוש שעל ידו נמשכת ברכתו של הקדוש ברוך הוא. הערה 53 למטה, היינו שחושב שמקור פרנסתו הוא רק העסק, מה שאין כן כשיודע, שהעסק עצמו אינו מספיק, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לו פרנסה. אלא שחושב שהעסק הוא לא רק הלבוש, שלכן הריבוי בעסק לא יועיל מאומה. קנה להערה 50. כי אם שכל מה שירבה בעסק ירוויח יותר. הוא לא עבודה זרה, אלא שיתוף. זה כבר משהו יותר שותף. מה שאמרנו קודם, שהוא אומר שהוא... זה כבר נקרא ממש עבודה זרה. אם הוא אומר ככה, תשמע.
מי נותן לי את הרווח, העסק זה? אני מפה להשם שייתן לי יותר פרנסה. הוא אומר ככה, אני חושב שכמה שאני יותר שעות בעסק, אני ארוויח יותר. זה לא נקרא עבודה זרה, זה נקרא שיתוף. הוא אומר, שמע, השם הרי נותן לי, אבל אני חושב שאם אני איזה עוד שעה, הוא ייתן לי הרבה יותר. אז פה זה שיתוף, הוא אומר, אני צריך לעזור לקדוש ברוך הוא, עוד שעה שאני אהיה בעסק, אני צריך להגדיל. אז ברגע שהוא עושה זה מעבר למה שהוא צריך, דיברנו על זה כמה פעמים, איך אדם יודע כמה ואיך, אם זה מפריע לו לקביעות עתים לתורה, זה מפריע לו להיות בבית עם המשפחה ולחנך את ילדיו, אם זה בא על חשבון הדברים העיקריים הבסיסיים, אז סימן שזה יותר מדי. זה יותר מדי. אם נשאר לך זמן ללמוד, להתפלל, לקבוע עתים לתורה, וזמן לחנך את הילדים להיות עם המשפחה, בסדר. אבל אם אתה אומר, תשמע, זה כבר לוקח לי, אני לא פוגש לא את המשפחה, לא מצליח להגיע למניין, לא מצליח לקבוע עתים לתורה, אז סימן שזה כבר כלי מעבר. איזה מין עבירה זה שיתוף? השם אחד, הוא עובר לעבירה של השם אחד. ברמה של עבודה זרה? השם אחד, ליחדו, יש מצווה ליחדו. שני מצוות. יש מצווה לא יהיה לכם לקיימכם על פוני, זה עבודה זרה. יש מצווה ליחדו, השם הלקיינו, השם אחד. ליחדו. יש ליחדו. שיתוף זה לעבור על זה? זה שיתוף, אתה עובר על הליחדו, אתה לא מייחד אותו, אתה חושב שיש עוד מישהו חוץ ממנו. מה עוד השעה הזאת שאני אהיה בעסק, זה יעזור לי. זה ליחדו, אתה עובר על העין של ליחדו. בקריאת שמה אנחנו מייחדים את השם? מייחדים, כן, זה ליחדו. מה זה ליחדו? ליחדו, שהוא אחד יחיד ומיוחד בכל העולם כולו. גם בשעה שנדמה לי שאני אהיה כרגע בעסק, אחד, זה א', אחד. בשמונה זין ריקיים ובדלת רוחות העולם. אז זה בקריאת שמע מכוונים איזה שם? כן, מכוונים, אבל אחר כך צריך להראות את זה כל היום שזה ככה. הקטע הבא הוא קטע שכנראה לא נעבור את זה בשלום עכשיו. לקרוא את זה כדי לא לעבור בשלום. כל אחד בלילה יחלום על זה ושבוע הבא נדבר על זה. תקרא את הקטע כדי שרק יהיה למה לישון בלילה, מה לא להירדם. למה לא להירדם? כמו שהשפעת? הפך הטוב, כמו שהשפעת. השפעת. כמו שהשפעת הטוב שנשפע לאדם. שימו לב, כדאי לשים לב הקטע הזה. זה החלום של הלילה. השפעת הטוב. כן. כמו שהשפעת הטוב שנשפע לאדם, הגם שהשפעה בפועל היא על ידי עשייה בדרכי הטבע, אין זה שעשייה יש לה איזו שותפות בהשפעה. כי אם שהשפעה באה מהקדוש ברוך הוא, והעשייה היא רק לבוש על ידה נמשכת ברכתו של הקדוש ברוך הוא. כמו כן, הוא גם בנוגע להפך הטוב. הפסד, נזק. שגם כאשר ההפסד בפועל הוא על פי חוקי הטבע, על האדם לידע שזה בא מהקדוש ברוך הוא. ובאם הוא חושב שדבר זה הוא מנהג העולם, נקראת. נקראת? שזה היה מקרה. כן, כן. הרי זה עבודה זרה ברוחניות. זה עבודה זרה, זה לא... כן, זה עבודה זרה ברוחניות. וגם כשהנזק בא על ידי אדם, בעל בחירה, שיקה אותו, או הזיק את ממונו. אז אתה אומר, מה פירוש? הוא עשה לי את זה, איזה הקדוש ברוך הוא. היה פלוני פה, בא ולקח לי, פתח חנות מולי, עשה לי בלגן. הוא הקיא אותי, אז מה זה קשור עם הקדוש ברוך הוא? זה האדם הזה רע, עשה איזה בחירתו. הסיבה לזה שהוא זק היא מפני שנגזר עליו מן השמיים. והמזיק הוא רק כמו שליח, להביא בפועל את הגזרה. כי זה שהאדם הוא בעל בחירה, הוא רק בנוגע לעצמו. אם הוא יזיק את חברו או לא יזיק, אבל לא בנוגע לחברו, וממה נפשך? ואם לא נגזר על חברו שיוזק, לא יוכל בשום אופן להזיק אותו. ואם נגזר על חברו שיוזק, תתקיים הגזרה גם כשהוא לא יזיק את חברו. כי הרבה שלוחים למקום. זהו שאמור הזל. וזהו שאמור הזל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כי באם היה מונח אצלו, שזה שהוא זק הוא לא מפני שחברו הזיק אותו, אלא מעט השם, הייתה הזאת לא, לא היה כועס על חברו. וזה שהוא כן כועס, הוא מפני שבעת כעסו נסתלקה ממנו האמונה שמעט השם הייתה זאת. תסביר את זה, הרי. זה הוא הסביר. זה מדובר על מישהו בעל בחירה. מישהו בעל בחירה. מישהו בעל בחירה הזיק לך בידיים. הזיק לך בידיים. עכשיו תשמע, הוא לא בסדר שהוא הזיק לך ומגיע לו על זה עונש. אם הוא הזיק לך, הגזרה קיימת אצלך. אתה היית מקבל את זה ככה או אחרת. בדיוק. זאת אומרת שהוא לא זה שמשפיע, הוא רק שליח. בדיוק. מי ששלח לך את זה, זה הקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה כועס עליו, אז אתה כופר בקדוש ברוך הוא. בדיוק. אם אתה היית טוב, לא שלך. כל הכועס, כל מנגיע. כן, אבל העומק של הדבר. הוא עשה לך משהו, אתה כועס עליו.
מה פירוש? הוא שליח של השם לעשות לך את זה. אתה כועס עליו. אבל זה לא, אין קשר ביניהם. ועדיף שזה יבוא ממי ששואב אותך. שייתן לך את זה. שאם כבר נגזר עליך משהו, שיבוא ממי ששואב אותך, לא סתם. אם את נגזר עליך, שחררים אותך. במידת הרחמים. והוא היה אמור להרוג בשוגג, הוא היה אמור להיות בעיר מקלט. כן. אז זה העונש שלו. בהתאם למה לא הבנתי, אמא? הוא עושה לך את המעשה. כן. אתה מגיב לא מתוך הכעס. כן. אתה מגיב את כלפיו מתוך הכעס. מה אתה מגיב? אתה רוצה לחנך אותו. בסדר. זה בסדר. זה בסדר. זה בסדר. לא, אבל בא מישהו להרביץ איתו. לא צריך לשבת ולקבל את זה. לא, פה מדובר אחרי שזה קרה. אחרי. רק אחרי שזה קרה. לפני שזה קרה, אתה צריך להתגונן ולברוח ממנו כחוק מזרח ומערב. אם אבל בסוף המכה כבר הגיעה אליך, אז תדע שהיה כבר תיק סגור. והוא היה מסכן שהוציא את זה לפועל, והוא יקבל על זה עונש. כי הוא לא ראה את התיק שלי למעלה. הוא עשה את זה מכיוון שהוא אדם רע. אבל זה שהוא עשה את זה בתור אדם רע, כי מלמעלה תפרו עליו תיק שהוא יקבל עונש. אז היו צריכים להעניש אותו. הוא נהנש על מה שעושה. אבל למה הוא נהנש על זה? מכיוון שהיה לו דברים אחרים שהיו צריכים להעניש אותו. אז חיכו עכשיו לגמור את התיק שלו. שתי ציפורים לקחת. אז נתנו לעשות את השטות הזאת, כדי שיהיה על מה להעניש אותו מצד רוע בחירתו. ופלוני שקיבל את העונש פשוט. זה שאומרים, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב. אנחנו אומרים בקריאת שמע מה שאריאל אמר, ולא יענש שום מגלגלים זכות. אין זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב. מישהו עוזר לך, אז גזרו מן השמיים שאתה תעזר. אבל גם מי שעזר לך, גזרו עליו שהוא יזכה למצווה הזאת. אפשר לקבל הרבה מצוות, לא על כל אחד זוכה לקיים מצוות. גוזרים עליו, אתה תזכה למצווה הזאת. זה זכות שגוזרים עליו, מגיע לו. צריך לשדך את זה, אתה תשדך. צריך זכות שיגזרו מן השמיים שאתה תהיה זה שאתה תעזור. והשם ישמור הפוך. שיש עליו מישהו חובות, ורוצים לגמור את החובות, ועוד לא הגיע, הכוס עוד לא התמלטה, אז שולחים אותו בינתיים לעשות עוד משהו למישהו רע. אז עוד הוא קיבל עוד תיק ועוד תיק ועוד תיק, ואז הכוס מתמלא, אפשר עכשיו לעשות מה שצריך לעשות איתו. אז מגלים חול על ידי חייב. בקריאת שמע של המיטה אנחנו אומרים, ולא יענש שום אדם מסיבתי. ריבונו של עולם, אם מישהו נגזר על משהו, אל תסיב אותי באמצע, תסתדר עם אנשים, רק אני לא באמצע. אל תיתן לי את הזכות הזאת שהוא יענש בגללי. שמישהו אחר, אני לא רוצה להיות שם משהו מאפי, שלא יענש בכלל. אבל אם משהו צריך, לא, אני לא רוצה להיות באמצע. אבל הוורט פה, שאם אתה כועס עליו בתור שהוא עשה לך את הדבר, באותו רגע נכשלת בעבודה זרה. בדקות זה עבודה זרה. אם אתה אומר, ריבונו של עולם, מה קורה פה, למה לי זה קרה? אתה אומר, תשמע, ידידי, למה עשית לי את זה? אני יודע שמגיע לי מן השמיים, אבל למה אתה עשית את זה? כי פשוט אתה לא בסדר, אתה גנבת לי בבית, לא יודע, אתה לא שמעת, הבת, קולך תגנוב. אתה גנבת כי אתה לא בן אדם. למה עשית לי דבר כזה? שיחה, כן. מישהו שאל אותי פעם, אז אם נגנב למישהו כסף, מה מן השמיים רוצים בזה? למה נגנב לו? יש שני הסברים. יכול להיות נגנב אחד, מכיוון שהיה צריך לקחת ממנו איזה מעשרות לאיזה מקום שני. ויכול להיות שנגנב כדי שתתפוס את הגנב, ומן השמיים רוצים לתת לך כפל או פי 4 ו-5. תיקח אותו לבית משפט, תנו לו קנס. אז נגזר עליך באמת לקבל פי 2-3 טוב. אבל לא קנית גרליץ בלא טוב, ולא עשית ביזנס. אתה חושב שאומר לך גנב, תתפוס אותו, בית משפט תחייבו אותו כפליים, אז ככה תקבל את הדברים. זה יכול להיות משני כיוונים. אבל אומרים שאסור לתבוע עליו. למה אסור לתבוע? אריאל, שואלים שאלה טובה. ויקטור שואל, אם אדם מנסה לעשות איזה מעשה ולא מצליח, הוא מתעקש על זה. האם זה נקרא כוחי ועוצם ידי? לא. ברגע שאתה עושה מעשה, אתה צריך לבחון ככה. אם יש הפרעה, תעשה חישוב מסלול מחדש אם המעשה שאתה עושה הוא מעשה על פי תורה. זה שאתה רואה חסימה, זה יכול להיות או שרוצים לסמן לך שהמעשה הוא לא נכון על פי תורה, או שרוצים לראות את רמת הדביקות שלך במעשה החיובי שאתה צריך לעשות. אז עצירה האלה זה חישוב מסלול מחדש. או שרוצים לבדוק את הדביקות שלי בעניין, כי העניין הוא בטח המידע. אדם רוצה לבנות בית כנסת. קשה לו, מעמידים לו. אני הולך לעשות את רצון השם 100%. אני לא אשבר לעולם ועד. זה רק רוצים לראות עד כמה הדביקות שלי, זה מבחן לדביקות שלי, כדי שאני אחשוף את הנשמה שלי ביתר שאת. אבל אדם שהולך לעשות איזה משהו
של חול, משהו של רשות. אני לא בטוח שזה רצון השם, אולי רצון השם משהו אחר. אני רואה פתאום עצירה, רגע, אולי מן השמיים רוצים. זה קליפת נוגה, כאילו. אולי זה קליפת נוגה, אז מן השמיים אולי אומרים לך, תעשה חישוב מסלול מחדש, אולי אתה לא עושה זה בדרך הנכונה, לכן עשינו לך איזו עצירה מסוימת, ואתה בודק את הדברים, עוד פעם, ואז אתה בודק. אם אתה מגיע למסקנה, לא, אני עושה את הדבר הנכון, אחרי שהתייעצת, תמשיך הלאה, תהיה דבק עוד הפעם. עוד פעם אתה רואה עצירה, תשאל את עצמך עוד פעם, פעם שנייה, תתייעץ מה קורה. מה אתה שואל את עצמך? האם אני עושה את הדבר נכון? אולי אני עושה את הדברים באופן שאני פוגע במישהו? אולי אני עושה את הדברים דרך דברים שהם לא מותרים לעשות אותם? אני עושה פה... אם אני בונה בית כנסת, במקום... לא. אני מתעקש עכשיו על מסע ומתן עם איזה מישהו, לא הולך פעם ראשונה, לא הולך פעם שנייה. ואני עושה את זה באמת ובישר, אני חושב שזה מה שאני צריך לעשות, אני בודק... שולחן ארוך, הכל בסדר. אם עשית את הכל בנאמנות וביושר ובצדק, ואתה יודע שהכל נכון, אתה יודע שהדבר הזה יכול לעזור לעם ישראל וכו', תמשיך, אתה תנסה... אבל יש מצב... אז למה זה הפרעות? רגע, יש מצב שאדם משתגע על דבר מסוים, מן השמיים יכול להיות שרוצים לתת לו את ההצלחה דרך משהו אחר לגמרי. אז אדם אומר, תשמע, אני מנסה. מי אמר שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת את הפרנסה ואת הרווח דווקא דרך זה? אני השתדלתי פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ניסיתי. עשיתי את הכל בדרך הכי נכונה ונעימה. אני לא הולך, חכה. אולי הקדוש ברוך הוא רוצה לתכנן לי במקום אחר. אין לי מה להתעקש על זה. יכול להיות שדרך הרי זה. אני לא בטוח שזה המסלול לך. אני רוצה הרי את השפע. אני צריך באמצעות העסק הזה להרוויח כסף ובאמצעות זה להביא. אם הדבר לכשעצמו הוא דבר חיובי, אני בונה מוסד חינוכי. אני עושה דבר שזה 100% לתועלת עם ישראל, הדבר לכשעצמו, לא הדרך. מה אכפת לך שהקדוש ברוך רוצה לך את העסקים, לא דרך נדלן, רוצה לתת לך דרך יהלומים, אני לא יודע. או לא דרך נדלן פה, שזה משהו קטן, מחכה לך משהו הרבה יותר גדול, פחות עגמת נפש. פה אתה לא יכול להיות, ויכול להיות שזה שיש עצירות, מלמעלה אומרים לך, תשמע, תעזוב. מחכה לך משהו הרבה יותר טוב. אבל אם מדובר על דבר שהוא חיובי לכתחילה, אני יודע שהוא חיובי. אני הולך לעשות משהו מוסד חינוכי, שצריך את זה. פה אם יהיה מיליון הפרעות, אל תפסיק. כי הדבר לכשעצמו זה לא אמצעי, זה מטרה. על אמצעי שיש הפרעות, זה איתותים מלמעלה, תחפש דרך אחרת. הם מתייעצים עם המשפיע, אריה. הנה. צריך להתייעץ עם מי שמבין, כי יכול להיות שמלשנה הוא מחשפיע. משפיע, לא מי שמבין. למשל, מי שמכיר אותך, כי גם בדברים אחרים יש גם דברים שנראים טובים, יש לך מניעות, יש לך... צריך להתייעץ, תשועה ברוב יועץ. תשועה ברוב יועץ. השאלה של ויקטור מאוד... השאלה של ויקטור מאוד נכונה. זאת אומרת, הוא אומר ככה, אם אתה מנסה משהו ואתה רואה ואתה ממשיך, אז זה יכול להיות כבכל, אתה תראה, אני אצליח פה. אני אצליח, אני לא אוותר. אז אם אני לא אוותר, לא מתעקש על דובר שבקדושה, אז זה 100%. אבל אם אתה מתעקש על דבר שהוא אמצעי, מה אתה כמי? הראו לך משמיים עוד פעם עברת הזו. מי אמר ששאול צריך לדעת זה? אבל אולי שהוא רוצה לך אמצעי אחר, מה אתה מחליט על האמצעים, אתה מחליט? הרי האמצעים, השם יכול לפרנס אותך דרך מסחר בזה או מסחר בזה. אבל אם בסוף בפעם השלישית, אתה מבין, בסוף זה כן קורה? לא צריך להשתגע. לא להשתגע. בדברים כאלו, פה צריך להיזהר מאוד לנו. רבנו של עולם, עשיתי פעם אחת, פעם, התייעצתי עוד פעם, ניסיתי עוד פעם, עשיתי את הזה. לא הולך, בסדר. הרפודו, תעזוב, תן הקדוש ברוך הוא נהלת, פתאום זה יגיע למקום אחר. אל תתעקש על זה, כי פה אתה אומר כביכול, אני אולי לא יכול. רבנו של עולם, עשיתי את המרב מה שאני יכול בזה. ניסיתי, תן לי את הברכה, אולי זה צריך להגיע שנה הבאה, אולי זה יגיע. פה אם אתה מתעקש. אז טעמנו משהו מהעניין של אחדות השם. אם ירצו נמשיך שבוע הבא עוד הרבה נושאים. יש פה רק תראו את הכותרות. שלילת ייאוש וגאווה. יש פה עוד הרבה דברים מעניינים. ולמה גוי מותר לו כן? למה גוי כן מותר לו? למה? צריך לדבר בזה. בעריכות. בעריכות גדולה. את הספר הזה אפשר לראות עוד כמה שנים. על התוועדות. ואחר כך עם התוועדות. איפה זה היה עם הכוכבות?